כפר עליך אצפר להם את הפעם ההיא שישבתי בדייט בפלורנטין וביקשתי לכם שתחלצו אותי. אה, וואו. זה הסיפור. לא, אני לא זוכר את זה. רק אני אוכל. אני זוכר את הסיפור, אבל... מתסכל. אני ישב... אתם ישבתם בלניס? איפה ישבתם? אני לא זוכר. אוקיי, ישבנו בפלורנטין. קדימה. עכשיו, מתן היה בדייט לא מוצלח, כמו שקורה לו פעם בשבוע. הוא היה בדייט לא... ואז הוא התקשר אליי כזה, והוא עשה את הדבר הכי עתיק בספר, שכבר לא מבין איזה בחורה תאמין לזה, ופשוט רצה ללכת, הוא היה כל כך נואש. הוא התקשר, הוא אמר לי, תקשיב טוב, אני בדייט לא טוב, אני צריך את העזרה שלך. עכשיו, קודם כל, אליי אתה מתקשר לטרול הבינלאומי, מה אתה חושב שיקרה פה? אני הולך להרוס לך את החיים. ואז הוא התקשר, הוא אמר לי, אני צריך את העזרה שלך. אתה תתקשר עוד 10 דקות, ואתה תגיד, תקשיב, נתקעתי עם הרכב, אתה חייב לבוא ולהציל אותי, אני חייב דווקא אותך, ספציפית, לא שגריר, לא מישהו שיש לו כלים או יכולת, אני צריך אותך, אדם עם פטריה על הראש, יבוא ויציל אותי. ואני אמרתי לו, מתן, אתה אח שלי, ואני אעשה את זה. ניתקתי, רקדתי קצת עם עצמי, וישבנו... בדיעבד טעות, בדיעבד טעות. בדיעבד, כאילו לא הבין את זה באותו רגע. עכשיו, ישבנו מלא חבר'ה, עכשיו, ישבנו כל הסטנדאפיסטים, היינו אני, ארז בירנבום, ברויר, אורי ברויר, סטנדאפיסט גם ענק, ונועם מונגר, שהוא גם סטנדאפיסט מאוד מוכשר, אני אביא אותו גם לפה פעם אחת. אז ישבנו כזה בבר, ואז אמרנו, טוב. איזה טעות. בואו נתחיל. ואז התקשרתי אליו, באמת, מתן, מה קורה? אני צריך אותך, מתן. עכשיו, הוא כאילו אומר, אוי, לא, לפי הכל, אוי, לא. ידעתי שעשיתי מה זה טעות. אוי, דיברתי עם הטרול הכי גדול בארץ. אני אומר, מתן, אתה לא מבין מה קרה? גמד גנב לי את הארנק וברח. כן, כן, כן. והוא עושה לי, ועכשיו מתן... לא, לא, גמד גנב לארז את הארנק וברח. זה על ארז או לי? על ארז. זה מה, ספיקה? אני כזה, מה? עכשיו, אני לידי, אני לא יכול לשפור על פרצוף רציני. הוא ענה לי הכי ברצינות בעולם. זה מה שמאוד קשה, מה שאתה... וואי, נראה לי, אני אבוא. אני מנתק את הטלפון, טוב, טוב, אחי, אני אחזור. הוא מנתק את הטלפון, אמרנו... איזה דקות אחרי זה, ארז מתקשר אליי. ארז מתקשר. אחי, גנב, גנב, גמד גנב לי את הארנק, התחיל לרוץ, אני לא יודע מה לעשות. אני כאילו, כן, יצחקי אמר לי... תקשיבי, תקשיבי, זה גדול, תקשיב. עשינו כל אחד מתקשר אליו עם אותו סיבור. וואי, תקשיבי, אם אני... עכשיו, אתה יודע מה, כי מתן כאילו, אני בטלפון ככה. כן, ומתן ככה. אוקיי, זה נשמע שאתם צריכים אותי. מנתק את הטלפון. חברים, זה הדבר הכי חשוב, והוא כזה מקלל אותי, ואז אמרתי לארז, ארז מתקשר אליו, ואומר לו, תשמע, מתן, אני צריך אותך, יצחק יסיפר לך, אבל גמד בא עם הידיים הקטנות שלו. לקח לי את הארנק והתחיל לרוץ, ואני ויצחק ירצים, לא מצליחים, אנחנו חייבים אותך לתפוס את הגמד, והוא כזה מתעצבן, למה שיחה הזאת? כן. אני אומר, אוקיי, אוקיי, סבבה. מנתק טלפון 5 דקות אחרי זה. מנתק טלפון 5 דקות אחרי זה. טלפון מנועם. אחי, גנבתי לארז את הארנק.